רגליים, כוכבים, מאירים כל הזמן. למה פתאום כוכב ישלח אור עוד הפעם, עוד הפעם? אבל איך זה מדויק? גם איך זה מדויק? זה כמו צזיום, כאילו... כן, לכל אחד יש הקצב שלו, והוא עובד לפי הקצב הזה. עכשיו, ההסבר, ככה בדרך כלל מציירים אותם. למה? כי חשבו מה אצלנו אנחנו רואים שבא אור והולך אור. זה אנחנו מגדלור. מגדלור, כשאנחנו עומדים על יד המגדלור, פתאום בא אור, עוד פעם בא אור. אז אמרו שזה מגדלורים גדולים בשמיים. עכשיו, כדי שזה יהפוך מגדלור, צריכים כמה דברים. מה הסדר גודל של הפולסרים? הפולסרים יש מאוד קצרים. זה משהו כזה. בין אחד לשני. ביניהם? אז זה מתחיל הכי, מרחק הכי גדול בין פולסים זה שתי שניות, והכי קצר זה 700 פולסים בשנייה. זה בעצם, בזמננו יש כבר 2400 פולסרים, ידועים. רובם בחלק הדרומי, גילו אותם באוסטרליה, שם יש טלסקופ שכל יום מגלה כמה פולסרים. אבל אפשר להשתמש בזה? רק שנייה. פרופסור, כן. מה לגבי אור השמש? לא פולסרים? לא, השמש מגיע כל הזמן, רציף. כל הכוכבים שאתה מכיר מסדרים אור רציף, הם לא באים בפולסים. ופה פתאום משהו בא בפולס. אז מה הם אומרים? זה מגדלור. כדי שיהיה מגדלור, הוא צריך לשדר אור בכיוון אחד. צריך להיות מגדלור מאוד רציני, כי כמות אנרגיה שהוא שולח הם כולם מאוד מאוד רוחקים. אלפי שנות אור מרחק מאיתם. ובכל זאת הפולס מגיע אלינו. ומגיע כל חלק שנייה. אז הם צריכים להיות גופים מאוד כבדים, כי אחרת היו מאבדים את כל האנרגיה. צריך להיות להם שדה מגנטי מאוד חזק, כדי שלכוון את כל הקרינה לקו אחד. והם צריכים להסתובב כדי שיהיה 700 סיגנלים בשנייה, אז הם צריכים לעשות סיבוב 700 שנייה, סיבובים בשנייה. תחשבו, גוף גדול עם כזה סיבוב, יותר ממנוע. זה הגיוני? לי זה לא נראה הגיוני. למה חייבים להסתובב? כי איך פתאום אתה רואה אותו 700 פעמים. הם אומרים, זה כזה מגדלור, מסתובב, מאיר עליך. מסתובב עוד פעם, מאיר עליך. פרופסור, התיאוריה שלך מסבירה את זה, יש שם רמות גנרים לזה, ויש לזה כל מיני כך. אז לכן, זה לא נראה הגיוני, אבל מה שהסברתי לכם, יכול להיות שהקדוש ברוך הוא שם לנו מודל אטומים בשמיים, וזה הפולסרים האלה. מה הם, ברור שהם מאוד, מאוד עוצמתיים. אז יכול להיות ששם תאוצות כבר מתקרבות לרמות אטומיות. ויכול להיות מה שאנחנו רואים, דיסקרטיות בקרינה, כמו שאנחנו רואים באטומיות. אז יכול להיות פשוט צריכים להסתכל אחרת, אבל הכיוון של פיזיקה בדרך אסטרופיזיקה, לקחת מה שאנחנו מכירים ולהדביק את זה לשם ולהתעלם. הם אומרים שזה נוצר מחומר מיוחד כזה שלא מתפורק אפילו בסיבובים כאלו גדולים, צריכים להמציא חומרים חדשים, הרבה... זאת אומרת, אבל שזה המודל שצריך להיות שאיכשהו הוא מסתובב בתאוצות גדולות? מסובב מאוד מאוד מהר, עשוי מחומר כזה שבכזה סיבוב הוא לא מתפרק, איזה כוחות צנטריפוגליים יש שם, זה אדירים, אז הוא צריך להיחזק, הוא צריך להיות, הוא לא גדול צריך להיות. זה חומרים אולי שאנחנו לא מכירים בכלל. נכון, אבל אני חושב, זה פה באה אמונה, שהקדוש ברוך הוא לא עושה לנו דברים חינם, כנראה יש אפשר ללמוד מהם, זה יצורים מאוד מעניינים, חדשים, שגילו לנו אותם, צריכים למצוא הסבר, אולי אנחנו נוכל ללמוד מהם. למה אי אפשר לומר שבכדור עצמו יש כמה מקורות של אור?
כולם משדרים אותו דבר. כולם משדרים אותו דבר. אתה צריך להגיע מודל לא יותר מסובך. אז אם באים חלונות כאלו, אפשר כנראה להמציא משהו, אבל זה לא יותר פשוט. יהיה עוד יותר... ואיך אפשר ל... כן, 700, תעשה 700 חלונות יש לו. טוב, בוא לא. איך אפשר להפריד בין הסיגנלים שמגיעים? רואים את הכיוון, ורואים את הכיוון ויש להם חתימה. כל סיגנל עם החתימה. על פי הזמן. כן, היות והם באים בקצב כזה גדול, אתה יכול לזהות אותם מאוד מהר. זה יודעים עליהם מיקום עם, עם דיוק של 60 מטר. ולוויין יכול... כן, לא צריך לוויין. לסתכל את השעון? עושים לוויינים, גם בטלסקופים, רדיו טלסקופים בכדור הארץ. זה תעשיית רדיו טלסקופים שפרוסים על כל כדור הארץ. זה תעשייה בפני עצמו. בוא, רבותיי, נגמור כי זמן. בעבר היו משתמשים במגדלור לניגוד קופי. יכול להיות שזה הניגוד לאנשי שמיא. נכון. אז אולי זה מודל קוונטי, מלא השערה, זה עדיין השערה. אולי נעבוד על זה כדי לבסס את זה דרך השיטה שלי, נראה. מה במבנה אטום? מה השיטה הזאת אומרת ביחס למבנה אטום? מבנה אטום זה נקרא בעיה דו-גופית, שני גופים, ניקח אטום מימן, פרוטון ואלקטרון, שני חלקיקים. איך? עכשיו, זה דומה כמו מרקורי ביחס לשמש. אותם חוקים, ואם חוקים גרביטציה פועלים גם עבור חוקים חשמליים, אתה יכול לחשב כמה תהיה פרצזיה. זאת אומרת, כמה זה יסתדר. ואז אתה מגלה שבכל זמן מדידה, האליפסות האלו שישנם פה, הם מסתובבים כל כך מהר, שבזמן המדידה הם כיסו שטח שלם. ולכן אנחנו מדברים כאילו זה הסתברות. זה לא הסתברות. זה תהליך שלא חוזר על עצמו, והפרצסיה הזאת ראינו כבר בכוכבים. וזה אותה פרצסיה נותנת לך תיאור כאילו הסתברותי. ולכן אנחנו צריכים, אנחנו מאוד רחוקים מקצב שהדברים שינויים חלים שם. שם כל שנייה הוא עושה 10^14 סיבובים. ולכן ב10^14 סיבובים אתה לא, באמת לא יכול למדוד את זה. קצב, אם אנחנו מודדים בפיקו שניות אפילו, הוא מספיק לחסות שטחים. זאת אומרת, צריכים שהדווייסים שלנו, המכשירים שלנו, ירדו לרמה אטומית, עם קצב אטומי. ואז הכל יהיה בסדר, אנחנו נמצא את האלקטרון שם, ואם הוא יהיה דיגיטלי, נוכל לעשות איתו אלקטרוניקה דיגיטלית ישירות, בלי לתרגם. זה פותח אפשרויות אדירות. זה נותן תיאור, במקום הסתברותי, זה נותן תיאור סטוכסטי נקרא. סטוכסטי זה תהליכים כאלו, שעם שינוי קטן בהתחלה, זה מביא במשך הזמן לשינוי גדול. כי אם כל פעם אתה לא חוזר על עצמו, ואז אתה יכול לקבל כל מיני מצבים יציבים, וזה בעצם כנראה יהיה מבנה אטום וכל הדברים האחרים. זה גם נותן, בוא נגמור רק את זה, אחר כך נגמור. זה נותן גם קצת הבנה איך אנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא יודע הכל, ואצלנו יש בחירה חופשית. בן אדם, כל הידיעות שלו הם עם איזשהו דיוק. הוא לא יכול לקבל דיוק אינסופי. אז היות אנחנו לא יודעים דיוק אינסופי, אז אחרי זמן קצר אנחנו כבר לא יודעים מה יקרה. לכן כל הזמן מבחינת בן אדם יש אי ודאות. אבל מצד הקדוש ברוך הוא שהוא יודע את הכל מדויק, אז המסלולים מדויקים. אז מצאתי שהרבי גם כן דיבר על זה שהתיאור הסתברותי של תורת היחסות, תורת הקוונטים, לא מתאים להשקפה תורנית, כאשר זה כן יכול להתאים. כן, איזה מאמר אתה דווקא? זה באור התורה אתה יכול למצוא, יש שם של פרופסור נפתלי ברג, הוא דיבר עם הרבי, והוא גם כן הציע
המודל סטוכסטי, ואז הוא אמר, מודל סטוכסטי זה בדיוק מה שמתאים לפי התפיסות של כמו שהרבי היה, ואני עליתי על זה מכיוון השני, אבל הגעתי למודל הזה. אחר כך גיליתי לא מזמן. איזה יישומים? בשונה מתורת היחסות שכמעט לא הביאה שום יישומים המציאות, מאוד מעט. זה תורה שיכולה להביא אותנו לדור הבא בטכנולוגיה. כי איפה הטכנולוגיות נמצאות עכשיו? אבל זה אתה כאילו זורק בעצם את תורת הקוונטים, אתה מביאה. נכון. אתה אומר שהאלקטרון זה מה, זה ממש נקודה, זה מה, כי לפי... לא, זה נקודה וזה פשוט מכסה בגלל... תראה, אלקטרון אתה לא צריך כל תורת הקוונטים בסינקרוטרון, איפה שאני נמצא, כשחושבים מסלול, זה כמו כדור רגיל. חוק יחסות פרטית עובד שם. אבל איך זה מסתדר עכשיו עם המסה הזה שבעצם, עם בוזון X, שבעצם גם אין כאילו מסה עצמית לחלקית, המסה זה מסתדר. תראה, אני לא בקצה התיאוריה, אני בהתחלה בדקתי חלק, ודאי אין לי עוד תשובות על כל דבר. כדי להגיע לקצה צריכים צוות גדול הרבה יותר, ספים הרבה יותר גדולים. זה אנחנו, אני, מטרה שלי להגיע, לראות שיש הרחבה, ואז צריכים לקבל הרבה כסף כדי לבנות את התיאוריה. זה לא מילה אחרונה. למה זה יכול לתת זה? כי יש לנו עכשיו אפשרות להגיע בגודל ה-devices שיש לנו, אם אנחנו נמצאים ברמה ננו, שהיא סך הכל סדר אחד מרמה הקוונטית, שזה אנגסטרם. כדי לרדת לשם עם תיאור הסתברותי, מאוד קשה. אבל אם זה סטוכסטי, ואם תוכל לעשות הכל ברמה הקוונטית, עם התגובות שמתאימות לתחום הזה, אז אתה תביא גם זמן וגם יכולת עיבוד. אז לכן יצא אלקטרוניקה דיגיטלית בתדרים גבוהים, שזה גם כן אחד מהכיוונים שאנחנו כל פעם מעלים את התדרים ואז מתחילים כבר להגיע להשפעה של תאוצות גבוהות. תדר גבוה זה תאוצה גבוהה, כי התאוצה גודלת עם הריבוע של התדר. כל פעם שאתה מלא תדר בשתיים, אז התאוצה גודלת פי ארבע. וסאב ננו סקייל דיווייסס, זאת אומרת האפשרות ליצור דברים ברמה האטומית, כאשר אתה מתחיל להבין יותר את הרמות. עד כאן. עכשיו שאלות.